לאחר הדחה מאכזבת ואכזרית מליגת האלופות ולאחר הזעזוע על הקווים בדמות מאמן שלישי העונה, רואה ירושלים למרות הדשדוש בליגה המקומית עדיין מכוונת לזכות בתארים. אחד מהם הוא גביע המדינה, ובכדי להגיע למעמד של רבע הגמר בדרך לשמירה על אותו גביע, היא תצטרך לנצח הערב את החבורה העיקשת והלוחמת מהגליל העליון. קצת חוסר ביטחון, דווקא הגנה של רנדולף על קררה. אנקיץ מקבל כדור נהדר מליבי רנדולף. אז הקצב קצת נרגע, היה לנו פה 10 נקודות מהירות, ומאז איזה 2-3 פוזיישנים לכל קבוצה, ללא עד המהלך הזה למילר, אין עבירה. מתפרצת בצד השני, וסילבריו עם הרגל לוקח, משאיר למילר, זה כבר קל. ההגנה של גליל בסדר, אבל הם מאבדים ריכוז באיך לטפל בגלגולים האלה של אנקינס. תכף אנחנו נמנוע לעדכון כשסילבריו מרים את השלשה וקובר את הראשונה הערב של גליל, שם אותה גם ביתרון עם ג'יקורי וויליאמס וזוסמן, כשעוד כדור הולך החוצה ממרחק הפועל ירושלים על 0-4 מחוץ לקשת לגליל עליון 2-2 של מספר 2. אובר רוצה עוד אחת! רואי אובר! ירושלים ללוי מקפיץ את האיש שלו, עכשיו ספידי סמית, יש לו זמן לסדר את הרסטות מהחיקה. והריצה הירושלמית עכשיו עומדת על 9-0. קררה, הולכים לאובר, 7 שניות, אובר, 5 שניות, אובר, עוד זריקה מקילומטר, אובר! רואי אובר, שתי זריקות כשהעקב נוגע בלוגו של מרכז המגרש. עם ספידי סמית. מילר יוצא לב גבוה, איזה חור שם, חוסר הבנה, חוסר תאום בין גיא חן לבין מילר. 9 נקודות על 5 ריבאונדים ו4 אסיסטים, קררה! מו גדול שמת 2 עם הפאול. יופי של כדורסל של גליל עליון. וזהו סילבריו. מילר, לא טוב, רוינה! גיא חן! שם אותה! איזה נונשלנט! כן, איזה צ'אם, בא לי! איזה מצליף בלי למצמץ! לייזר. הנה קרינגטון. נסה לעבור את רוינה, מנער אותו, איזה סקורר זה קדין קרינגטון. ושוב ברק פלג מסמן אם יהיו פה נקודות, הוא רוצה פסק זמן. לייזר, מי אחראי על הנקודות הללו? אולי קרינגטון. אנחנו בתוך הדקה האחרונה של המחצית הצמודה הזאת. בסיבוב המוקדם של הגביע, קרינגטון! שמת 2, פסק זמן ברק פלג, גם קרינגטון מתחמם, ורק נקודה לגליל עליון. רנדולף לספידי סמית. וויליאמס, 3 כדרורים, במפ אחד מסתובב ליד החזקה. קשה מאוד לעצור את זה, הוא חזק, הוא אתלט, הוא נטרן. ספידי. אז פנו את זה, והספידי סמית משאיר את זה לבלייזר, לשלשה, והפועל ירושלים הוגילה. יודע שהוא חייב לזרוק, זה נגמר השעון, אז הוא זורק ומחטיא, הריבאונד, סילבריו, ב-14 חדש. לקח לו את הכדור. בלייזר חוטף, ובלייזר ילך כל הדרך אל הלנק. עוד בלייזר, ולכות טובות. 50 ירושלים, 44 גליל. סלם, מחטיא, והנה קרינגטון חופשי לסיים את זה בדק. בזמן של ברק פלג, ההפרש תומך פה לדו ספרתי. נמרוד לוי. אנקינס, רנדולף, הפוך מהחסימה, מגיע קרוב אל הסל. בוא זה קל. עזוב, גם כשהוא לא מביא את הסקור, איזה שחקן, איזו טכניקה. שם את הקבוצה שלו בפלוס 9. אובר, קשה, מסובך. רנדולף לוקח את זה עכשיו, זה 3-2. ספידי סמית, מחכה לטריילר, קוראים לו נמרוד לוי. יופי נמרוד לוי. צעדים ארוכים, כדרור אחד מקו השלוש. סמית. עוד אחת ליובל? יאללה, זוסמן. 3-4 מחוץ לקשת. יריבה שתחכה. למה מנצחת כאן ובאיזה מצב היא מגיעה לחצי רבע הגמר. אנקינס הולך לעוד דנק, עוד אחד. עם הידיים למעלה. כדי, אתה יודע, להסתכל על הכבוד בעקבות מה שקרה במשחק ההוא. ועל שמירה על הכל. כי המשחק ההוא סימן את הנפילה באירופה. כן. זה בא 3 ימים לפני זה.
ספיטי ספיטי שחק בטוח, אתה מסכים איתי? בוודאי. לא יקחו 19 עוד פעם. בלי ברנדלף ישחק בטוח. 20 הפרש. הכל. 89-69 להפועל ירושלים. עושה את זה, אתה יודע מה, ארז? בדרך צ'יקי צ'יט.